זהירות, תיזהרי על הסמלה שלך. אם במקרה על גשר האמנויות אתה פוגש את הרוח הגנבת, זהירות, תיזהר על הכובע. זיווה, אלה הם חלק מתרגום מילות השיר שמלווה את הריקוד שאנו מקדישים לך. ואני מוסיפה, אם במקרה למדת בבית הספר לאמנויות ושם פגשת בזיווה, תיזהר שהיא לא תדביק אותך בחיידק הבמה ובחיידק התרבות.
הכל ברור, עקרוני, לתלמידים יודעים מה שמותר, מה שאסור, ומצד שני יש לה רגישות אנושית בלתי רגילה, שהיא אוזן קשבת, היא הייתה למעשה העובדת הסוציאלית והפסיכולוגית, לא רק של התלמידים, אלא של כל הבעיות המשפחתיות שלהם. ההורים התנקזו אצלה לשיחה, וזה היה, בהחלט הגיע לה בגלל עבודתה הקהילתית, פרס חינוך אז בתקופת רותם. וזהו, זה אחד הדברים המתאימים בה, מצד אחד רגישות, מצד שני, לא הייתי אומרת נוקשות, אבל תקיפות כמו שצריך להיות מחנך, וסגנון שהיום מאוד חסר לנו בחינוך, ואנחנו רואים לפעמים את הסגנון של הנוער היום. והיא הייתה זיווה בן דור, היו לה טלטלים שחורים, לא הייתה לה צמא, והיינו בגן, היו לנו שתי גננות, אחת הייתה, קראו לה צילה, והגננת השנייה שכמה היה מרים, ושיחקנו בגן, ועשינו את כל מה שעושים בגן, ומה שאלתם עוד? זה הגן שלי, אני מזמן את בת מאה. זה לא הייתה מלכה, אני הייתי המלכה. קודם כל היינו חבורה של ילדות וילדים, היינו חבורה בלתי נפרדת, הייתה לנו חברה שקראו לה רבקה לפרנק ורותי ועדיה ויעל ברין, וכולם היו נסיכים ונסיכות, היו גם בנים, אבל טוב, בסדר, גם בנים היו, היה צביקה והיה יורם רוזוב, והיינו חבורה של שובבים. מה זה שובבים? לא תמיד מצאו אותנו הגננות בגן, כי הגן היה גדול מאוד, הייתה חצר גדולה מאוד, ועל יד הגדר הייתה גדר חיה, והשמיים מתחבאים. אם היינו מתלכלכים בבוץ, וזיווה בהחלט. אבל אני לא יכולה לספר לכם את כל ההרפתקאות. מי שאל אותי אם זיווה הייתה ילדה? אתה שאלת אותי אם זיווה הייתה ילדה. אני לא. אתה שאלת אותי אם זיווה הייתה ילדה, נכון? בטח שהייתה ילדה, כולם היו ילדים. גם האימהות וגם האבות, ואפילו הסבתות היו פעם ילדות. ושאלתם אותי אם היא לבשה שמלות? היא לבשה שמלות. כולנו לבשנו שמלות, בכלל לא היו אז ג'ינסים. אם היו לנו בחורף מכנסיים, זה היו טרנינגים עם גובי כזה, שהיינו נושאים מתחת לשמלות. ואת עיקר ההרפתקאות שלנו עשינו אחרי הצהריים ברחוב, ככה זה נקרא אז הרחוב. ואצל החברה שלנו, רותי ועדיה, לאבא שלה היה אסם תבואות בחצר, כמו בבית קטן בערבה, אתה זוכר? ושם אחרי הצהריים תשים כל החברה. מה, אתם לא ראיתם בית קטן בערבה? אמא פעם שמה בפרידיון. והיינו עובדים למעלה לקומה השנייה, היו שם ערימות של חציר, ושם היינו כולם מפליגים בדמיון, והיינו נסיכים ונסיכות ומלכים
ומלאכות, והיינו מפליגים ומפליגים ומפליגים בדמיון. אחר כך היינו הולכים לבית של זיווה. אבא של זיווה אף פעם לא אמר תחילה. אף פעם לא אמר תחילה. אבא של זיווה ואמא של זיווה ואחי המוליק היו שם. עם מוליק קצת פחדנו, הוא היה גדול ואנחנו היינו קטנות. אבל היינו מסתדרים, הוא היה בורח לחדר שלו ואנחנו היינו מסתדרים במטבח. ושם היינו מרגישים כמו בבית, כמו במשפחה. ברגע שהוחלט בעיריית אשקלון, שהקימו את הרעיון לפתוח בית ספר לאומנויות, בית ספר מיוחד בעיר הזאת, הסימון נפל על זיווה, כלומר האצבע נפלה על זיווה, כשרצינו לבחור מנהל שידענו שהוא יוביל, שהוא יוליך, שהוא יהיה מנהיג, שהוא יוביל את בית הספר, אז באמת חשבנו על זיווה. ואני אז פניתי אליה בהצעה שהיא מוכנה לנהל את בית הספר הזה, כאשר בתחילת הדרך אלו היו כיתות א' עד ג' או עד ד' נדמה לי, עד ג'. זה היה בית ספר קטן מאוד, שחלק חשוב מתפקידה של זיווה היה איך לבנות את בית הספר, איך להעצים את בית הספר, איך כמובן לבנות אותו מכיתה לכיתה, כשהמחשבה הייתה באמת לבנות בית ספר מא' עד י"ב, א' עד י"ב, א' עד י"ב, א' עד י"ב. וואי, דילה, מדהים. כל מגיע לה יישר כוח, ואני חושב שהבחירה שלנו הייתה נכונה. ואני באמת מאחל לה, כן, הרבה בריאות, רפואה שלמה, והרבה עניין בפנסיה. תודה רבה. הרבה אנשים באו מפרוטל. כן, האמת שחלק קודם בבית על מוניות. אז זה כאילו היה...
עץ הזית מייצג כל דבר שמשריש אותנו, מעגן אותנו, ובעצם מעל הכל הוא ביתנו. הוא זה שמקנה לנו את החמימות, השמחה והביטחון הדרושים לנו כדי להושיט יד ולפגוש אנשים אחרים ולסייע להם. הוא זה שמקנה לנו את רגשי הערכה העצמית, את דרך הארץ והשאיפה למצוינות. ואת זיווה, הגזע של עץ הזית שלנו, וממסיק הזיתים שלך יצא שמן זית הטוב ביותר. גאים להיות שייכים בהערכה רבה בוגרי מחזור ח'. אבל זה הרוטנים. זה קטע. לכל איש יש שם שנתן לו אלוקים ונתנו לו אביו ואמו. לכל איש יש שם שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו. לכל איש יש שם שנתנו לו שכניו. לכל איש יש שם שנתנו לו חטאיו. ולך זיווה יש שם שנתנו לך, כמיהותייך, ידיעותייך הבלתי נדלות, פועלך רב המעללים, נתינתך האינסופית. ויותר מכל, אהבתך הרבה והאמיתית, את כולנו, תלמידייך, אהבת כאחד, והיית לנו כמחנכת, כאם, כאחות. אוקיי. זו לקטה. חטא, אמרה, אני תרמתי לך חריצות. זיווה כמנהלת בית ספר, הן בבית ספר רותם והן בבית ספר אומנויות, זה היה בשבילה שליחות חיים. היא לא ראתה בזה סתם מקצוע כפרנסה, אלא כשליחות שהיא יכולה להקדיש את חייה למען הילדים, למען החינוך. ובזה הייתה גדולתה. אני רוצה לאחל לזיווה הרבה שנים טובות, ורוגע ושלווה ומנוחה, לנצל כמה שאפשר את ימי הפנסיה לצורך מנוחה עצמית שלה, ושתהנה עם בעלה, אם לא בעלה. חלק והצלחה במשנה. זה לרשות. חברים, עכשיו אנחנו מגיעים לאיכר. לדעתי, הכל היה איכר. כן, אבל יש יותר האיכר. בית ספר לאומנויות. חבל לכם על הזמן, ואני מפית את זה לכולם. מוגבר. מי יכול להשפיץ שלהם טוב? הבוגרים
זיווה, בעולם שלנו היום קשה לדעת מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול. כשהיית בן 18 חשבת להיות קנדינסקי, מרתה גרם, סמואל בקט, סטרווינסקי. אחר כך היה הצבא, ואז או שנסעת להודו לחשוב, או שלקחת איזו עבודה זמנית לא רצינית שרק הבהירה לך שאולי כדאי ללמוד. ובין לבין כמובן שיחה עם ההורים כדי לוודא שתוריד את הראש מהשמיים, כי מה עם משפחה וילדים ולחם לשולחן? ולאורך כל הזמן הזה אתה חושב מה באמת אתה רוצה מחייך. מה באמת אתה רוצה להשאיר מאחוריך. מה להשאיר מהחלומות ואיפה לרדת לקרקע. ואיך להבדיל בין השניים. וכשאתה עושה שוב ושוב, יום יום, את טקס המחשבות הגורליות הללו, מהיום שבו התנתקת מעולם הילדים, אתה סורק בזיכרונך את כל המבוגרים שהכרת. אמא שלך הרופאה והדוד העורך דין, המורה לכך או לכך, המתופף הנווד מהודו, ועוד איזו אישה שעושה קדים במדבר. אני חושבת ברגעים האלה עלייך. אני חושבת על כך שלא היה אף אדם בחיי שנתן לי כמו שאת נתת. בנית את עולם הילדות שלי, את הבסיס שעד כמה שאני משתנה והחיים משתנים, עדיין נשאר בי. נתת לי דברים שבכל מקום שהייתי ברחתי על שם שלי. ליווית אותי בשנים שבהם חלמתי והצבתי את חלומותיי. אפשרת לי לחלום רחוק יותר. שנים שבמשך הרבה זמן התגעגעתי אליהן, עד שנפרדתי מהן באהבה, והבנתי שהן תמיד נשארות איתך, גם כשהכל משתנה. ואת תמיד נשארת. כל פעם שאני עושה בדק בית לראות מה עבד ומה גדל, מה התבגר ומה עדיין רוצה להיות ילד, אני עדיין רואה אותך עומדת בפתח הבית שתמיד יהיה ותמיד יישאר. עדיין שומרת על השער שבו עברתי יום יום, ובניתי יום יום דברים שעוד לא השכלתי להבין את כוחם. כשהשמועה שאת עוזבת את בית ספר עברה לה מתל אביב לירושלים, ממושב ליד באר שבע לבסיס בצפון הארץ ודירה מקובצת בניו יורק, משהו נשבר בתוכנו. וילדים שלך. מי ישמור על השער מעכשיו? מי יחבק כשנבוא מהצבא, מהאוניברסיטה, מהעבודה? אבל אחרי כמה ימים או שבועות הבנתי שאת עדיין שם. שבדיוק כמו שבית ספר לעולם לא יעזוב אותי, את לעולם לא תעזבי אותו ואותי. את השבילים של בית ספר את צללת עבורנו. הגודל שלו, רוחב הכיתות, המורים, הפרויקטים והשיעורים. את יצרת אותם בשבילנו. כאן, בעיר הזו, בין פלאפל צנעני לפיתות עמוס. הקמת את בית הספר שלנו, שמזלי הגדול שהוא היה שם. הדברים שלמדתי תמיד ינחו אותי, ועדיין אני מוצאת את עצמי מצטטת מורה זה או אחר בתחנות שונות בחיי. החברים מבית ספר עוד יהיו איתי הרבה זמן, ואין אדם שיוכל לתפוס את מקומם. כי בינינו יש איזו שפה אחרת, שרק אנחנו מבינים, שאחד ממושגיה הגדולים הוא בית. ומזלי שכל אלה יוכלו להתרחש, בין הברזייה לתמנון, על מדרגות האמפי או במשרד שלך. כל הדברים שנגעו עמוק בתוכי, בדיוק בשנים שהייתי צריכה אותם, ובלעדיהם לא הייתי מי שאני היום. וכשאני חושבת על מה אני רוצה להיות כשאהיה גדולה, אני רוצה שרק אדם אחד בעולם יקבל ממני את מה שאני קיבלתי ממך. יחוש אליי את הכרת התודה והערכה שאני חשה אלייך. אם בסוף כל החיים האלה יהיה לי אדם אחד שירגיש ככה, אני אדע שהגעתי. ולך, זיווה, אין אדם אחד. אני לא טובה במספרים, אבל זו הזדמנות שלנו היום, של כל הילדים שלך, שעברו תחת ידייך, לבוא לפה ולהגיד לך שכך הם מרגישים. תודה. מפתח המרחק פתח לי שער,
קצת ברצינות. היום, בשם כל הבוגרים, אנחנו שרים לך אותו היום. תודה. נסערים כולם וליבם עולה, אך מבט זיווי כך כולם יודעים, מבט שנשאר לכל החיים, לנתונה בסנדל הישן, סנדל שצוער ומי שולט זמן, תלמידים באים והולכים כל שנה, אך סביבה נותרת יפה. לך סדוק בידייך קבוצות, בהן תכלי את כל הרוחות, כל גינונייך אומרים סמכות, אך אני רואה בך רכות. כן ידייך אנו עפים, ממריאים אליו במנגינות אחרות, נזכר אני בידייך המגנות, ואיני פוחד עוד מהתלאות, גם אם לפעמים היית עקשנית, הייתי חוזר על התקופה הזו שנית, את מהווה לי אם שנייה, משפחה לא עוזבים, זו אמרה ישנה. קולך סדוק וידייך קבוצות, בהן תכלי את כל הרוחות, לא גינונייך אומרים סמכות, אך אני רואה בך רכות. עכשיו סנדלך במקומות אחרים, לא עוד תקבלי ילדים חדשים, אבל ילדייך פזורים בעולם, אותך יצרו לעד בליבם. קולך סדוק בידייך קבוצות, בהן תכלי את כל הרוחות, כל גינונייך אומרים סמכות, אך אני רואה בך רכות. היא אישיות, היא מחנכת, וזה העיקר אצלה. היא מחנכת עם נשמה, מחנכת שנותנת, נותנת את כל כולה, מצד שני היא גם יודעת לדרוש בצורה יותר מאשר אחרים. זה כישרון טבעי אצלה מעבר לשנות הניסיון הרבות שיש לה. לימים חזרתי מארצות הברית, ואיכשהו התגלגלתי לבית ספר רותם, שאותו זיווה ניהלה, והייתי